נורא מרגש. חזק. לכבוד זה רציתי לאחל לך בריאות ושמחה, אושר, חברים וחברות שיקיפו אותך באהבה. שיהיה לך מעגל חברים עוטף ומחמם. את החברה הכי טובה שלי, את מקסימה, עזרת לכולם, אכפתית, טובת לב, יפה וחכמה. אני מאחלת לך שתצליחי בכל מה שתרצי, שכל מה שרצייך יתגשמו, שיהיה לך את היום הולך ושיתוף בעולם. ותמשיכי ליהנות ולבלות ולשמח ולהצליח את כולם. מאוד כיף להיות איתך, ואני מאחלת לכולם לשבור חברה הכי טובה. תמשיכי להיות מושעת, אוהבת מאוד, ומקווה שנשמור על קשר גם שנה הבאה. עכשיו אני יכולה? רגע, שנייה, תעמדי ליד שלי ותגידי. אוקיי. אני אעמוד כי זה יותר מגניב ככה. רגע, הבלונים מסתירים. אביטל, תחזיקי את הבלונים. יאללה. תודה. אוקיי, אז מזל טוב, שתמיד תהיי בריאה, שאף פעם לא תדרכי על לגו, שלא תתקעי את הזרת בשולחן, שלא תקבלי חתכים מנייר, שלא ייכנסו לך שערות לסליים, שלא תשתלי בזמן שאת אוכלת קוסקוס. ובואי. תודה. אז בואי תעמדי לידה. רגע, תוריד את הבלונים. שלום, אבטר, אני פה. אני מאחלת לשני, היא הילדה הכי טוב לב שאני מכירה, היא הכי חמודה, הכי יפה, הכי מצחיקה, וכל כך כיף לי לבלות איתך בטיולים שלנו, בנסיעות שלנו, הכי מצחיקים, והסיפורים שאת מספרת לי שזה בינינו. הכי מצחיקים, אני מאחלת לך להישאר כזאת שמחה ולעשות שכל ילד פה יהיה להם חברה כמוך כל הזמן. תודה לבת דודה. כן, בואו. תוריד את הבלונים האלה, אביטל. את מהממת, וכאילו, כל פעם שאנחנו הולכים כאילו לרוad trip, לנסיעה ביחד, זה הכי מצחיקה, הכי טובת לב, וכאילו אנחנו מדברים עליך, כאילו אנחנו מדברים על המשפחה שלך, אני כאילו שאני כזאת טובת לב, הכי כאילו מצחיקה, הכי כאילו חמודה והכי מהממת, אז אני ממש אוהבת אותך. תודה, גם אנחנו אוהבים אותך ואתכם, מהממות כולכם. אני יכולה להגיד אותך. די, עשיתי לבד. שומעים לך בווידאו, שומעים לך כל החיים, אני מדבר שטויות. איזה דף? אוקיי, אז אני מאחלת לך שתמיד תמשיכי להיות חברה שלי, כי להיות חברה שלי זה זכות. סוף, תודה. אוקיי, לשון שוב. מלא מזל טוב ליום ההולדת, אז בת 12. אני מאחלת לך המון בריאות, אושר והצלחה, שתמשיכי לחייך ולצחוק ולהיות חברה בדיוק כמו שאת. אני ממש שמחה שאנחנו חברות כבר המון זמן, ואהבה לחום. שני, נוכל גם לקרוא את הבית. תמשיך להכין עוגיות בראוניס כושלות. בסוף. לשני יקרה, מזל טוב למתנדב שלך. אני מאחלת לך רק בריאות, אושר, שמחה והצלחה בכל מה שתעשי. את מיוחדת, מדהימה וחברה הכי טובה. ואני גם מתגעגעת לתקופה שלנו מפעם, ומקווה שנהיה ביחד בחטיבה. את בן אדם כל כך טוב ואני כל כך שמחה שפגשתי אותך ושאת חברה שלי ואני באמת מתגעגעת אלייך ואני הכי רוצה שנחזור להיות חברות ממש טובות. אני מאחלת לך רק להמשיך להמשיך את האור שלך, תמשיכי להיות את ותמשיכי להראות לעולם מה יש בה. את חכמה טובה, יש לך לב זהב, את אמיצה כיפית והכי כיף לי להיות איתך. תמשיכי להיות מי שאת מושלמת ותמשיכי להאמין בעצמך וגם אני מאמינה בך, תמיד תלכי אחרי הלב שלך, שתהיי מוקפת באנשים שאת אוהבת ובאמת ושאת אוהבת אותם. מקווה שכל החלומות שלך יתגשמו. את ממש מצחיקה, תמיד תלכי תראי את החיוך תמיד ואף פעם לא תורידי, אל תשתני בחיים כי אין מה, כי את מושלמת, חולה עלייך הכי בעולם כי אי אפשר שלא לאהוב אותך מסתם. אבל יאללה, איילי. מזל טוב. אני מאחלת לך בריאות, אושר, שמחה. תורה. רק כיף, ומזל טוב, אני אוהבת אותו. שנוקי שלנו, אחות הצעירה, כן? של ענבר ושל עדי,
שהם מאוד מאוד אוהבים אותך. אנחנו מאחלים לך שתמיד יהיו לך כל כך הרבה חברות וחברים, כמו שכרגע באו לחגוג איתך את בת המצווה. שיהיה בהצלחה גם בחוג של ההתעמלות האמנותית, כן? בהצלחה. תגידו לה בהצלחה. יום יום